טוב, אז מה קורה חברים? כאן אורי בסרטון הראשון של הערוץ אורי מאסטר. בואו אני אספר לכם קצת על עצמי. היום אני אעשה לכם סרטון של מאץ' מאסטר, כמו שאתם רואים אני על המאץ', ועכשיו אני אספר לכם על עצמי. אני אורי, החלום שלי תמיד היה לפתוח ערוץ של משהו. ואז איך שיצא המשחק של המאץ' מאסטר, זה גם משחק ישראלי, אז אמרתי למה לא, אני פשוט גם טוב בזה וסבבה וזה. והחלום שלי היה תמיד להיות חלק מהמאץ' מאסטר, כאילו כמו אם אתם מכירים את יוסף מאסטר שפשוט מחלקים לו פרסים וזה, וואו, הוא פשוט היה יוצר שלהם. אני גם רוצה להיות יוצר של מאץ' מאסטר ולקבל מלא דברים, אז פתחתי עכשיו ערוץ וזה הסרטון הראשון, אני מקווה מאוד להערכה. אנחנו עכשיו נתחיל את הסרטון, מקווה שתשימו לייק, תפעילו פעמון, תירשמו לערוץ ובואו נתחיל. אנחנו נשחק כאן וואלה במוד הזה, בואו נבדוק את הפרקים. אני לא יודע אם אני אשחק בפרקים האלה. וואלה, יאללה, בואו נתחיל. יצאתי פה נגד אריקה. אוקיי, יש לי פה כבר אקסטרה מוב, שזה טוב לי. אוי, זה בסדר, עוד אקסטרה מוב, יופי. וואו, זה עומד להיות כזה טוב. לא, היה לי שם עוד דאבל אקסטרה מוב. כזה לא טוב. אתה יודע, הנה קיבלתי פה כזה. יאללה. וואלה, הולך לי טוב כרגע. בואו נבדוק אם זה המשיך ללכת לי טוב. וואלה, הנה, כן, יש לי פה עוד. מה? אחי, אני בשוק שלא קיבלתי. מה? טוב, לא. אולי אקסטרה מוב משהו? כן, אולי אקסטרה מוב, הביא לי. עוד אקסטרה מוב. וואו, זה גם על תור אחד, אז תבינו כמה אנחנו צריכים לשחק מהר וגם עוד לא השתמשתי בפרקים. אז וואלה, בינתיים אני סבבה. אחרי זה אל תצאו, אני אעשה לכם אחרי זה עוד אחד, לא לצאת מהסרטון, אחרי המשחק הזה אני אעשה עוד אחד. וואו. אוקיי, יש לי פה עוד אקסטרה מוב, יש לי פה עוד, נרס לי. אוקיי, יש לי פה אקסטרה מוב כזה, טוב לי. וואו, אם מלא חברים, אנחנו בינתיים טובים, הוא הפסיד, אז יאללה בוא סתם נשחק, נעשה דברים. אקסטרה מוב, בום. הלך לי טוב. צ'אט, תגידו לי, צ'אט. תגיבו לי בתגובות מה השיא נקודות שלכם במאץ' מאסטר. רק אם אתם משחקים, תגידו לי מה השיא נקודות שלכם. אני ממש חייב לדעת. השיא נקודות שלי, וואלה, לא כזה הרבה, 10,000, אבל בסדר, פשוט העיקר נשחק. אוקיי, יאללה, ניצחתי פה את האל מגנטור. וואו. עכשיו אני אעשה לכם עוד משחק. נתחיל, יאללה. וואו, מה זה? אוקיי, עוד פעם נגד אל מגנטור. יש פה כמה חולים. לנו ככה, יש לנו פה נושא כזה, אני אומר לכם, ויצא לנו פה אקסטרה מוב. ראיתם? אנחנו חייבים. יש לנו פה אקסטרה מוב, וואו, זה טוב. יש לנו עוד אקסטרה מוב. וואלה, יאללה. כבר הלכנו טוב בשתי משחקים האלה. אם הגעתם, טוב אז חברים, אם הגעתם עד לכאן,
אני מאוד אשמח שתתנו תפרגנו לי בלייק, בסאב קצת, תדערוץ חדש, בסרטון ראשון על מה אכפת לכם לפנק אותי באיזה סאב קטן ואפל פעמון, איזה רשם כמנוי, לייק הסרטון יהיה גם טוב. מה אכפת לכם? פנקו, תעשו טוב לבן האדם על הלב. וואלה זה שמח אותי רצח אם תעשו את זה על הסרטון הראשון שלנו. וואו, המטרה של הסרטון הזה זה לפחות 10 לייקים. אני מת ל10 לייקים לפחות, זה נראה לי, וואו, נראה לי יהיה ממש כיף לכולם. 10 צפיות על הדבר הראשון, כי אני לא מצפה עכשיו ל10,000 צפיות. חברים, מה שלא שמתי לב עד עכשיו זה שהולך לי ממש טוב. הולך לי ממש טוב, חברים. זה עשה לי על הסגול. אקסטרמור. וואו. עם מלא משחק פסיכי. חברים, ואני קראתי לסרטון הזה. לא לסרטון, לתיאור של הערוץ. הערוץ שמחזיר את מאץ' מאסטר. בגלל שאני רוצה שפשוט כולם כבר יתחילו לשחק בזה, ואני חייב טוב לפי דעתי. ודעתי מחבלנים. טוב, אם הגעתם עד לכאן, שימו לייק, שימו פעמון, ונתראה בסרטון הבא של אורי מאסטר.